בלה שייר. את הסיפורים הראשונים שלי פרסמתי החל משנת 2004 בכתבי עת לספרות, קשת החדשה, אלמנח, עמדה, עיתון 77, ולפני כשנתיים יצא הספר הראשון שלי, מת ילדים. הכתיבה היא אצלי סוג של פרק ב', כי בעברי הייתי מנתחת מערכות, אבל מאז ומעולם אהבתי ספרות, ותמיד היה לי איזשהו רומן עם הספרות, חוץ מזה שמאוד אהבתי לקרוא. אני גם עשיתי תואר ראשון ושני בספרות באוניברסיטת תל אביב. בדקתי את הנושא של שימוש בציטוטים בתקשורת בין דמויות, לפי הרומן של דיקנס, רשימות מועדון פיקוויק, השטן במוסקבה של בולגקוב, ובשלב מסוים החלטתי להקדיש יותר זמן לכתיבה. כתיבה היא מבחינתי תהליך מרתק. יש בה משהו דמוי חלום. כמו שבחלום אני פתאום מוצאת את עצמי באיזשהו אולם שהוא גם הפנימייה שלמדתי בה וגם העבודה שעבדתי בה, וזה ספק מיטות, ספק שולחנות, וזה כל הזמן זורם ומפתיע אותי, כך גם הכתיבה. אני צריכה להיות בו זמנית מאוד זורמת, מאוד חופשית באסוציאציות שלי, ובכל זאת מאוד מאוד מרוכזת. היא איזושהי אחדות של ניגודים. מצד אחד אני ממציאה כשאני כותבת. מצד שני אני צריכה להיות מאוד אמיתית. גם אם המצאתי, במהות הדברים צריכים להיות אמינים ונכונים. אני גיליתי ביני לבין עצמי משהו שאני קוראת לו אפקט פינוקיו. כמו שפינוקיו, כשהוא משקר, האף שלו מתארך, כך גם הסופר, כשהוא לא אמיתי, יוצא לו סיפור גרוע, החטא ועונשו. והצורך הזה לשמור על איזון בין שני הדברים הוא ממש הליכה על חבל דק, הוא סוג של הרפתקה. וזה מאוד מאוד מעניין. אני חושבת שזה גם מאוד דומה למסע, אלא שכאן המסע הוא לא בכל מיני ערים, לא בברלין או בהימלאיה, אלא בתוך התודעה של עצמך, בתוך תודעות של גיבורים אפשריים שאתה חושב עליהם. מבחינת האפקט של היצירה על הקורא, מאוד מעניין אותי המגוון שסיפור יכול להשפיע, מגוון הדרכים שבהם הסיפור יכול להשפיע על הקורא. הוא יכול לרגש אותו, הוא יכול לספר לו משהו חדש. מצד שני, הוא יכול לקחת אותו באיזושהי צורה אל עצמו. הוא יכול לעורר מחשבה, הוא יכול להרגיז. מהבחינה הזאת, הכתיבה היא חלק מאוד מאוד משמעותי מבחינתי, כי הוא פשוט לא מפסיק לרתק אותי. בספר שלי, מת ילדים, יש שתי נובלות וסיפור. אני אקריא קטע מתוך הנובלה השנייה, גלית וגורדון. בדידותה הציקה לה יותר מאי פעם. הגלולות שהמשיכה לקחת נראו מגוחכות מתמיד. פעם, כשחזרה מהמכולת עם מצרכים בידיה, ראתה את אלי עם אשתו ועם שניים מילדיו הולכים לקראתה במדרכה ממול. לבדה, עמוסה בשקיות, הרגישה עלובה ונחלמת מול המשפחה שהתפרסה לרוחב המדרכה כמו פלנגה. היא קיוותה שהמכוניות החונות מסתירות אותה מעיניהם. אלא שאז, נשמט בקבוק מים מינרלי מאחת השקיות והתחיל להתגלגל במורד הרחוב בכיוונם, והם חיפשו בעיניהם ומיד איתרו את מקורו, כלומר אותה. אחד הבנים רץ, עצר את הבקבוק והביא לה אותו, וכשהושיט לה את הבקבוק היה נדמה לה שאפילו הוא מרחם עליה.
היא בחנה היטב את עברה. נזכרה בבחור שהכירה לה פעם אחותה, בעל עיניים ירוקות מוקפות ריסים ארוכים, חבוש כיפה סרוגה. הייתה לו מסגירייה שהכינה סורגים לחלונות. הוא לא דיבר הרבה, והמעט שאמר לא עניין אותה. הוא לא בשבילי, אמרה אחרי שתי פגישות, והוא בכלל דתי, ואני חילונית לגמרי. ואימה צעקה, צעקה אדירה שיצאה מעמקי בטנה. דתי, אבל רוצה אותך. היא נפגשה איתו פעם נוספת. הוא הגיע ולחיו נפוחה כמו בלון בגלל כאב שיניים פתאומי, והם נסעו לראות סרט. ירד גשם שוטף, ובדרך חזרה התקלקלה מכוניתו. הוא יצא מהמכונית כדי לדחוף אותה, וגלית יצאה אף היא על מנת שהמכונית תהיה פחות כבדה. הרוח הייתה חזקה וקרה, נעליה התמלאו מים. היא הביטה בבחור המתאמץ לדחוף את הטנדר ולחיו נפוחה, וידעה שגורדון הוא הבטחת גורל שאין ביכולתה לסמן כחוב אבוד.